ידידי בויקו, ראש הממשלה בוריסו, זה היה כבר לפני כמה שנים טובות שאנחנו נפגשנו במלון במרחק של כמה מאות מטרים כאן, והייתה ידידות מיידית שרק הולכת ומתחזקת עם השנים, כמו המדיניות בין שני עמנו ושתי מדינותינו. אני שמח לראות אותך כאן ברגע המרגש הזה, יחד עם ראש עיריית תל אביב, עם השגרירים שלנו, עם הנציגים של הקהילה הבולגרית המפוארת בארץ. ואני רוצה להגיד לך משהו מעומק ליבו של יהודי. אנחנו זוכרים את ידידינו. יש סיבה שאנחנו זוכרים את ידידינו, משום שלא יהיו לנו רבים כאלה. אנחנו נוצרנו כעם פה, בארץ הזאת, במקום הזה, ואנחנו הוגלנו מכאן. כל עוד היינו כאן, יכולנו להילחם על עצמאותנו, על חיינו, על אמונתנו. לפעמים ניצחנו, לפעמים הפסדנו, אבל היה לנו כושר התנגדות. וכשאיבדנו את ארצנו, במשך 20 דורות, 20 מאות שנים, בהתחלה איבדנו את הטריטוריה, את הריבונות, אחר כך את היכולת לשאת כלי נשק, אחר כך את היכולת להתלונן על כך שתוקפים אותנו, והיינו כעלה נידף ברוח. וממאה למאה, מדור לדור, מצבנו נעשה יותר ויותר ויותר גרוע. עד שנעשה הגרוע מכל בשואה הנוראה. בשואה הנוראה היינו חסרי מגן. הייתי בליטא לפני שבועיים. הלכתי לראות את גטו וילנה. 200,000 יהודים מופלאים. לקחו אותם. 1943, שנה שאתם מכירים, לקחו אותם מווילנה, העלו אותם על רכבת, נסעו רבע שעה, רכבת עצרה, הוציאו אותם, לקחו אותם לבורות, בורות, כמו הדשא הזה, וירו בהם ילדים, נשים, כולם. זה מה שקרה לעמנו, טבחו בנו, ואיש לא בא להושיע אותנו. אבל יש שני יוצאים מן הכלל. בכל הלילה האפל של הנאציזם, היו שני עמים שבלטו, יצאו מן הכלל. אחד מוכר בעולם, זה העם הדני. המלך התייצב ולבש מגן דוד, ורבים בעם הלכו אחריו. והעולם לא מכיר מספיק, אבל אנחנו מכירים, כי אנחנו זוכרים את ידידינו, את המעשה המופלא, בעיניי לא פחות מופלא, בדברים מסוימים מופלא עוד יותר, של מה שעשה העם הבולגרי. נכון, 11,000 לא ניצלו, במקדוניה ובחלקים אחרים. אבל למעלה 40,000, ולפי מה שאתה מספר לי, כנראה הרבה יותר, ניצלו על ידי דבר מופלא. על ידי שכבות העם שהתייצבו, חסמו בגופם את המסילות. איש לא חסם את המסילות במקומות אחרים באירופה. לא בליטא ולא במקומות אחרים. חסמו בגופם את המסילות, מורים, כמרים, סופרים, עיקרים, חסמו בגופם את ההשמדה. אנחנו זוכרים את ידידינו. אנחנו זוכרים את המברק שנשלח על ידי
הנציג הנאצי בסופיה, שבו הוא כותב בחזרה לברלין. ראיתי את המברק הזה כשביקרתי בסופיה. העם הבולגרי עדיין לא התעלה לרמה הנדרשת כדי שיוכל לשתף פעולה עם הנאציזם. אין ולא תהיה מחמאה גדולה יותר לעם הבולגרי. אין ולא יכולה להיות. אנחנו זוכרים את ידידינו. אנחנו זוכרים אתכם. ולכן, כשהייתי דיפלומט צעיר, והשתתפתי בכינון היחסים בינינו לפני כמעט 40 שנה, ואחר כך כשאנחנו נפגשנו, ובשנים האחרונות אנו מחזקים ומחזקים ומחזקים את הקשר בינינו, אני מבקש לומר לך בשם הקהילה הבולגרית המופלאה, שהתבססה כאן ביפו, אבל תרמה לכל בניית הארץ שלנו ברוח מיוחדת שלה, אני מבקש לומר לך, אנחנו לא רק זוכרים את ידידינו בבולגריה, אנחנו אוהבים אותם. ברוך בואך לישראל, וצא עם ברכתנו זו חזרה לבולגריה, ומסור לעם הבולגרי את אהבתנו. ברוך תהיה. תודה רבה לראש ממשלת ישראל.